שלום לך, איריס פרלמן צ'רבין. בוקר טוב, מה נשמע? בסדר, את יזמית ופנית לפטנט אקולוגי, וזה מצא חן בעיניי כי אנחנו מדברים על גרביים אקולוגיים. בואי תסבירי מה הרעיון. נכון, אז באמת כל הרעיון התחיל בכלל מכיוונים אחרים. אני נמצאת בתעשייה הזאת כבר כמעט 25 שנה. בתעשיית הטקסטיל והאופנה, בנושא של בעיקרון רכש וסורסים שאנחנו עושים בכל מיני מקומות בעולם, כולל סין. לפני 4 שנים בעצם פנה אליי הבן שלי, ששונא לגרוב גרביים אחרי כביסה, וביקש איזשהו רעיון של גרביים שהם חד פעמיים, שהם מתקלים. לפני 4 שנים עוד גרנו בגרמניה, כך שזה לא היה רלוונטי, גם עבדתי, אמרתי, תקשיב, אנחנו עסוקים עכשיו פחות, יש לי זמן לפתח. אבל לפני שנה, באמת עשיתי איזשהו שינוי ואמרתי, זה זמן להגשים חלום, גם לבן שלי וגם עבורי, לעשות איזשהו טוויסט בעלילה. אז באמת התחלנו, יצרתי קשר עם כמה מומחי גרביים שעובדים בכל העולם, ניסינו לחשוב על איזשהו כיוון של גרביים שהם מתקלים. מה שהוביל אותנו לעשות איזשהו חקר בכלל על חומרים שהם מתקלים, על חומרים ממוחזרים, על באמת איך לשלב את זה בתעשייה הזאת, שהיא נחשבת לתעשייה מאוד מזהמת. כל תעשיית הטקסטיל, אנחנו אחרי זה נדבר עליה, נחשבת לתעשייה יחסית מאוד מזהמת, ובאמת איך אנחנו יכולים לבוא ממקום של לעשות מוצר שהוא פרקטי, שהוא נגיש, שהוא יעיל, וגם נושא ששומר על איכות הסביבה. אז במהלך החקירה הזאת בעצם החלטנו לרדת מהנושא של החד פעמי, כי זה עוד לא המציאו, בוא נגיד ככה, גם אם עכשיו ניכנס לאיזשהו פיתוח, זה באמת ייקח המון זמן. מוצר שהוא נוח, שאפשר לסרוג אותו והכל, ואפשר לגרוב אותו, וגם הוא מתקלה ברמה כזאת, שבאמת אחרי כמה חודשים זה באמת מתפרק ומתקלה, ולא פוגע בטבע. אז עשינו קצת שינוי, ובאמת אחרי כמה חיפושים הגענו לכמה חברות שהן עובדות עם חומרים ממוחזרים. אז בעצם פנינו לחברה קנדית בשם ריפריב של יוניפיי, שזה קונצרן ענק, שהם באמת לוקחים בקבוקי פלסטיק שנאספים מכל העולם דרך אגב, לאו דווקא מקנדה, ובתהליך מדהים מנקים אותם, ממיינים אותם, ובעצם גורסים אותם אחרי הניקוי, ובכל מיני אמצעים טכנולוגיים בעצם יוצרים מהם סיבים לתעשיית הטקסטיל, בתעשיות שונות דרך אגב, אפשר להשתמש בסיבים האלה לכל מיני תעשיות. הרבה מאוד חברות במשק משתמשות בהם, זאת אומרת בעולם, פחות בארץ, אבל הרבה מאוד חברות בעולם כבר משתמשים בסיבים האלה, כי הם סיבים שהם מאוד נעימים, אפשר לשלב אותם בכל מיני חומרים, בעיקר, יש להם שני סוגים בעצם של סיב, אחד שהוא סיב יותר מתפורר, ואחד שהוא סיב יותר, בוא נגיד, הדוק, יותר טייט לסריגה, שבהם אנחנו משתמשים, ובעצם הלכנו ופיתחנו גרביים, שאני אראה לך את הקופסה, אז בעצם זאת הקופסה, זה נקרא פוליז, כי זה easy to pull, ותכף אני אראה, שבעצם הגרב הזאת היא גרב כמו כל גרב אחרת, אוקיי? היא גרב טובולרית, זאת אומרת, היא בטיוב, בצינור, אז אין לה עקב, היא לא נשרגת בצורת עקב, כך שהיא אלסטית לחלוטין, היא מתאימה למגוון כמעט כל כף רגל ומידה. ובעצם היא רכה, היא נעימה, זה פוליאסטר עם סיב של אלסטן, מה שמאפשר לזה את הגמישות המטורפת הזאת, ובאמת זה פשוט עשוי מבקבוקים ומוחזרים. זאת אומרת, אנחנו משלבים את הסיבים של הבקבוקים המוחזרים בגרב הזאת. אז בעצם, במקום לעשות משהו שהוא מתקלה, עשינו משהו שלקחת מוצר שהוא חד פעמי, והפכנו אותו למוצר שהוא רב פעמי. בעצם עכשיו אנחנו יכולים לקבס את הגרביים האלה כמה שאנחנו רוצים. ובוא נגיד, הצלנו, החברה, סתם לדוגמה, בריפריב, עד עכשיו נחזרו כ-200 מיליארד בקבוקי פלסטיק. זאת אומרת ש-200 מיליארד בקבוקי פלסטיק שהיו פזורים בכל העולם, בעצם הוחזרו
לשימוש מחדש ונותנים להם חיים חדשים שהם בדרך כלל חיים שהם רב פעמיים, וזה בדיוק מה שעשינו. והפעם כגרביים ולא כבקבוק משקה. בדיוק, הפעם כגרביים שאפשר להשתמש ולכבס ובאמת להמשיך ליצור. עוד דבר מגניב בכל הסיפור הזה שזה בא באריזה של 28 זוגות, שאחרי הכביסה, כל הגרביים של כל מי שמשתמש בהם אותו דבר, אז אין את כל הנושא של מיקס אנד מאץ'. זאת אומרת, אני עכשיו משתמשת בהם כבר כשלושה חודשים, אז באמת כל הרמת הגרביים שלי, אם עד עכשיו היא הייתה הרמה של עשרות זוגות בודדים בדרך כלל, אז עכשיו אני בעצם מקבלת רמת גרביים שכולם אותו דבר, או שחור או לבן. זהו, כל המשפחה שלי הם בוגרים מגילאי 14 עד 49. וזהו, ואנחנו בעצם, אין לי יותר התאמת זוגות. הם יוצאים מהכביסה, אני פשוט שמו אותם בסלצלה, וחסל הסדר של לקפל גרביים אחרי כביסה, שזה פותר בעיה מטורפת. אין גודל, אין לארג', סמול, דברים כאלה? אז יש לנו אריזת ילדים, שהיא ממידה 24 עד מידה 35, לילדים בערך עד גיל 10, ואריזת בוגרים, שזה ילדים בערך מגיל 11-12, עד מידה 47, זאת אומרת, הגרביים האלה הם כל כך נמתחים ואלסטיים שהם באמת יכולים להתאים כמעט לכל מידה. ועוד פעם, 28 זוגות במחיר מטורף, זה 79 שקל לקופסה של 28 זוגות, ושל ילדים זה 69 שקלים. כשאנחנו מדברים על פחות משלושה שקלים לזוג, שזה מחיר מטורף, והוא גם באמת נותן לך את כל הפתרון של לקחת את הקופסה הזאת לכל מקום, לשים את הקופסה הזאת בכניסה לבית, במקום מגירת הגרביים, כל הילדים שלי מסתובבים עם הקופסה הזאת ופשוט שולפים גרביים, ונגמר, אני צריכה לקנות הרבה, כי הם משתמשים בזה הרבה. וזהו, וזה באמת גם פתרון מונגש. זאת אומרת, בדרך כלל מדברים על מחזור כמשהו שהוא יותר יקר. דרך אגב, גם הסיבים האלה שאנחנו משווים בגרביים, הם יותר יקרים מסיבים פוליאסטרים אחרים. אז אנחנו בעצם מנגישים את כל הסיפור הזה. זאת אומרת, אנחנו עושים מוצר שהוא אקולוגי, שהוא מגניב, שהוא ידידותי לסביבה, במחיר שהוא ממש משתלם, בעצם חבילה שלמה של, של פן. אז כך. כמו שאמרת, איריס, אנחנו מדברים על גרביים, אבל יש בגדים, יש מכנסיים, יש נכון, תחתונים, יש בגדים, יש מכנסיים, ועוד הרבה יש מוצרי לבוש נכון. שנותרים כבעיה, אז אולי תרחיבי כבר את העירייה. אז באמת משלבים את הסיבים האלה כמעט בכל תעשייה. אני יודעת שחברות מאוד גדולות כמו H&M, כמו גס, כמו הרבה מאוד חברות, כבר פונות לחברות האלה. יש כמה חברות כאלה, לא רק ריפריב, ובעצם באופן מודע, על מנת באמת ליצור פתרון מבעיה, משלבות את הסיבים האלה בתעשייה הזאת, וככל שזה ירחב, זה תוצר מתבקש של התעשייה. התעשייה של הטקסטיל היא אחת התעשיות המזהמות ביותר, בגלל שזה קודם כל זה workmanship, זה עבודה של כוח אדם, זה הרבה מאוד שימוש בכימיקלים, בעיקר לצביעה של חומרים, כביסה ו... כביסה שמייצרת בדרך כלל הרבה זיהום שמגיע לנערות, שמגיע לכל מיני דברים כאלה. למשל, בייצור של הגרביים האלה, אנחנו לא עושים להם גיהוץ. גיהוץ, למשל, הוא תהליך שמשתמשים בו בהרבה מים. אנחנו מונעים את הקטע הזה, אנחנו חוסכים בתהליכי ייצור. בתהליך הייצור של הגרביים האלה אנחנו חוסרים כ-20% מהעבודה, לעומת גרביים אחרים שבעצם מייצרים. וואו. המפעל ממש, בגלל זה אנחנו גם צריכים להנגיש אותם במחיר יותר טוב. הגענו למסקנה שלא חייבים לגהץ את הגרב על מנת למכור אותה, זה בדרך כלל משהו שלא עושים, אבל בגלל שזה ארוז בתוך הקופסה וממילא שולפים את זה, אז אמרנו בואו ננסה לוותר על כמה תהליכים שבעצם להגיע למוצר שהוא באמת יותר ידידותי לסביבה. זה גם כן משהו שאנחנו עושים. עכשיו, התעשייה הזאת היא באמת מזהמת, ולכן יש המון המון תקינות חדשות שנכנסו בשנים האחרונות שהמפעלים צריכים לעמוד בהם על מנת באמת להיות תקינים לייצור של סחורות שמשווקות בכל העולם. התקינות האלה הן בכמה, בוא נגיד, סקשנים, בכמה כיוונים. אחד זה כיוון של סוציאלי, זאת אומרת, למשל, מפעלים,
המפעל שלנו, למשל, יש לו תקינה סוציאלית מהמחמירות בעולם. העובדים אמורים לעבוד 8 שעות ולא יותר, הם מקבלים שכר הולם, הם לא מתעללים בהם, כמו שתמיד מדברים על העובדים בסין. זה מהבחינה הזו, חייבים שיהיו להם למשל מקומות לינה אם הם גרים רחוק מהמפעל עצמו. יש תקינה שנקראת תקינה טכנית, technical compliance, שזה בעצם המפעל עצמו צריך לעמוד בסטנדרטים מאוד מסוימים, למשל דלתות של בריחה מאש, למשל באמת מחזור של מים, למשל ספרינקלרים אם קורה משהו, זה עוד סוג של תקינה, והתקינה האחרונה היא באמת תקינה של עמידה בסטנדרטים של איכות הסביבה, זיהום של מים ובאמת שימוש נכון בחומרים כימיקליים וטרייסינג, לעשות מעקב אחרי כל החומרים שבעצם מגיעים למפעל, מה הדרך שהם עברו, איזה כותנה קנו ואיזה פוליאסטר הם קנו ואיזה חומרים, ויש להם דוקומנטים מאוד מסודרים על כל דבר כזה. זאת אומרת, מפעל לא יכול עכשיו לבוא לאיזשהו יצרן ולקנות ממנו חומר, בלי שבאמת אנחנו יודעים מה עבר על החומר הזה לפני זה, ושבאמת הוא נקנה ממקומות שבהם המעקב אחרי זה הוא באמת כזה שאנחנו שומרים כמה שיותר על איכות הסביבה. למשל, תסתכלו, יש כאן בקופסה, זה אקוטקס, זה בעצם תת תקינה אירופאי, שהוא מהמתקדמים בעולם, הוא מקובל בכל אירופה. זה סדקס וסמטה שהם מקובלים בארצות הברית, שהם גם כן משהו שהוא מאוד חשוב. זה הטאג של ריפריב, זה בעצם הנושא של המחזור של הגרביים. ובאמת יש הרבה יותר מודעות לכל הסיפור הזה. גם הקופסה הזאת למשל, היא קופסה שעשויה מחומרים ממוחזרים ומתמחזרים, דרך אגב, אפשר לקחת את זה ולמחזר את זה שוב. אז באמת יש פה המון המון חשיבה, והתעשייה הולכת לכיוון הזה דרך אגב. הרבה מאוד מהתעשיינים חושבים, יושבים וחושבים איך אפשר לעשות את התעשייה הזאת ליותר ירוקה, יותר ידידותית, פחות פוגעת בסביבה. תשמע, אני אספר לך סיפור, אני עובדת בתעשייה הזאת גם כן 25 שנה, אני הייתי לפחות 30 פעמים בהודו, כבר 15 שנה שאנחנו נוסעים לשם. יש שם אזור שנקרא טירפור, אחד האזורים בדרום הודו, שמייצרים שם, יש שם יותר מ-5,000 מפעלים של אופנה, של טקסטיל, של אופנה, בגדים בעיקר, לאו דווקא גרביים, אבל בגדים. יש שם נהר שעובר במרכז העיר, ועכשיו הוא מרוקן. הוא מרוקן כי הוא הגיע לכזאת רמה של זיהום, בגלל כל מפעלי התעשייה שהיו שם, שפשוט רוקנו אותו ממים. כרגע יש שם בעיקר עיזים ותרנגולים שמסתובבים בתוך הנהר, והוא ריק והוא מזוהם, ואתה רואה את הקרקעית שלו, ואתה אומר, איזה פחד. אז באמת עשו שם עבודה מטורפת. מטורפת בעניין של קודם כל מודעות ואכיפה והקפדה שכל המפעלים האלה באמת יעמדו בסטנדרט. וזה באמת עבודה שהתעשייה הזאת עוברת ב5 עד 10 שנים האחרונות, עבודה מאוד, מאוד מרשימה. אנחנו בכיוון טוב. יריץ, מה הסיכוי שנשלים כבר את התמונה ותביאו את זה לארץ? שהמפעל יהיה פה בארץ? אז קודם כל אנחנו בודקים ייצור בארץ. אנחנו לא נשארים בסין, אבל אני, את האמת אני אגיד. אני עבדת עם אנשים מבנגלדש, מסין, מהודו. גם להם מגיע לעבוד. זאת אומרת, אני לגמרי חושבת, אתה יודע, אני עוד פעם אספר סיפור לפני, זה סיפור עצוב, לפני כ5 שנים. היה אירוע די מכונן בכל התעשייה הזאת. אם אתה זוכר, היה מפעל בשם רנה פלאזה בבנגלדש, שפשוט קרס. קרס על 3,000 העובדים שעבדו שם. מאותו רגע, המון חברות פשוט הפסיקו לעבוד עם בנגלדש. הודיעו להם, חברים, דיסני לא מייצר שם. למה? בגלל מקרה כזה שקרה. עכשיו, בבנגלדש, מה שעשו זה באמת הקימו צוותים מטורפים מטעם הממשלה, איך אפשר להפוך את המפעלים האלה למפעלים שהם, בוא נגיד, אף אחד לא יתבייש ואף אחד לא ייכנס לסיכון שעובדים שם. ובאמת יחילו על כל המפעלים האלה את כל התקינות שדיברנו עליהן קודם, אבל גם היו המון חברות שלא הסכימו לחזור לבנגלדש, כי
יחסי ציבור לא עשו לזה טוב. סתם לדוגמה, אם בבנגלדש זה מה שקרה, אז למה שאני אלך לייצר במקומות כאלה שפוגעים באוכלוסייה על מנת שאנחנו נייצר את הטקסטיל, שזה די מובן. מצד שני, היו שם מפעלים של 5,000, 6,000 עובדים, 8,000 עובדים, שפשוט ביום אחד נגמרה להם העבודה. עכשיו, זה אנשים שאם לא יעבדו במפעל טקסטיל, אז סליחה שאני אומרת, ילכו לעבוד במקומות שהם הרבה יותר גרועים. זאת אומרת, אנחנו מנסים להכיל עליהם גם את ה... בוא נגיד את התרבות המערבית, נקרא לזה ככה, אבל הם אנשים שצריכים ללכת לעבוד. ואם 80% מהתעשייה בבנגלדש היא תעשיית טקסטיל, ופתאום אין להם עבודה, אז אני לא אומרת שרק הבנגלדשים צריכים לקבל עבודה. גם ישראלים צריכים לקבל עבודה, אבל אנחנו בסופו של דבר, התעשייה הזאת היא מורכבת מהמון, בוא נגיד, גורמים. גם לסינים מותר לעבוד, וגם לבנגלדשים, וגם לישראלים, וצריכים למצוא את ה, בוא נגיד, את המקום הנכון. ובאמת, חוץ מזה שאין מה לעשות, יש לחץ כלכלי, אוקיי? אם אני אביא את הגרביים האלה לארץ, ושהם יהיו מיוצרים בארץ, והם יעלו במקום 79 לקופסה, 150 שקל לקופסה, האם יקנו? עכשיו, אם לא יקנו, אז גם לא יהיה לי הזמנות לשים במפעל. זאת אומרת, זה איזשהו סייקל כזה שאנחנו צריכים איכשהו לפתור. אז באמת כן מנסים, דרך אגב, אני כן בודקת לעשות את זה בארץ, ואם לא דווקא את הגרביים, אז יכול להיות שאת הקופסה ואת האריזה, ובאמת לחפש פתרונות יצירתיים. אבל בסופו של דבר, אנחנו כן מנסים לעשות משהו טוב, להנגיש את הנושא של הקיימות, גם לפתור בעיה שהיא בעיה, בוא נגיד, של כמעט כל בעלי משפחה בארץ של הרמות הגרביים, אז מנסים לעשות טוב. בסופו של דבר אנחנו מנסים. איריס פרלמן, צ'רבין, יזמת, בעלת מפעל, בהצלחה. תודה רבה, ותמצאו אותנו באתר שלנו, זה www.pulis.com. יש עברית, יש אנגלית, תוכלו להקיש. אוקיי. תודה רבה לך, מיקי. תודה רבה, יום טוב. להתראות, ביי ביי. ביי ביי.